מוכנים לחופש ממש גדול? אז תתעוררו! אנחנו חופשים! חופש ענקי בערוץ הילדים! כל מה שאתם אוהבים? כל מי שאתם אוהבים? וגם מי שלא! אני לא זוכר את הפעם האחרונה שבה נהניתי כל כך! כל יום? כל היום? אפילו בלילה! יפה! כל הקיץ! נלך להיות חם! יפה! אז קראנו! החופש הכי גדול! רק בערוץ הילדים!